חבריי היקרים, שותפיי היקרים לדרך, הנושא של ריבונות הוא נושא מרכזי ביותר. אתם מסיירים היום בבקעת הירדן, ואני מאוד מאוד רציתי להיות אתכם. לצערי נבצר ממני, אני מטריח אתכם בסרטון הזה כדי להעביר מסר. בקעת הירדן בהחלט יכולה להיות וצריכה להיות מדרגה ראשונה בסולם של הגעה לריבונות. המושגים האלה של הגבול המזרחי של מדינת ישראל, האוכלוסייה שהיא מאוד חקלאית ומעורבת ולא חד גונית, המקום הגיאוגרפי, ההיסטוריה של בקעת הירדן, ההתייחסות של אבות המדינה לבקעת הירדן, כל הדברים האלה צריכים לשמש אותנו כדי להשיג את החלת הריבונות ביהודה ושומרון. החלת הריבונות זו באמת לא רק חלום, זו הצעה מעשית, זה דבר מעשי, אנחנו צריכים לפעול בזה, אנחנו צריכים להשתדל בזה, ולא להירתע מזה של האם עושים על חלק, האם לא מבטרים על משהו. אם עושים על חלק זה לא אומר שמבטרים על משהו, בתנאי שאנחנו נחושים באמת, צריכים לשאוף לזה. אני מברך את נדיה ויהודית כמובן, היוזמות וראשות התנועה הגדולה הזאת, תנועת הריבונות, תנועה חשובה והגדולה שיש לנו כרגע. כמובן שאני מברך את ראש מועצת בקעת הירדן המארח, את דוד אלחייני, עוזי דיין, יקירנו, ידידינו, חברינו, שרה אורית סטרוק, שרה שכרגע אמונה על משימות לאומיות. החלת הריבונות היא המשימה הלאומית מספר אחד במעלה. אני מאחל לכם הצלחה גדולה בסיור הזה, ומקווה שנוכל מכאן לעלות מעלה מעלה, קדימה לרעיון החלת הריבונות ביהודה ושומרון.